השבוע בסדר חברתי. נשים חרדיות, האנדרדוג בבחירות לכנסת. בכלל, למה צריך את הכאב ראש הזה שנקרא דמוקרטיה? זו בדיוק התשובה שאני נותנת לכל מי ששואל אותי, למה צריך נשים חרדיות בכנסת? ולמה פתחנו במחאה הזאת שלא נבחרות, לא בוחרות? הצלחה חלקית, מתפללות בכותל, אך ללא ספר תורה. ביקשנו ספר תורה מעזרת הגברים. אמר לנו לא. אמרנו, אנחנו נתרום ספר תורה כדי שאנחנו נוכל להשתמש בו. בעזרת הנשים, גם כן, הוא לא הסכים. למרות הרשימה המשותפת, חשש מהיעדר הצבעה של הבדואים. האימאם אומר, אנחנו לא מצביעים. אני מנסה לשכנע אותו, וכך תפקיד כל אחד מאיתנו להשפיע על כולם שילכו לקלפי. גרמניות, ישראליות ופלסטיניות בכנס שלום. I meet Israeli women from left party and who support the peaceful solution and who call occupation occupation, who call wall the separation wall. מחקר חדש על הקשר בין דיור לביטחונן של נשים. למרות שהאדמה שלנו וזאת זכותנו, באים זרים שאין להם קשר לאדמה ומאיימים עלינו בהריסת הבית. אנחנו חיים בפחד מתמיד. עצומת ישראלים למועצת הביטחון של האום. שאם זה עובר, פלסטין תוכל להיכנס כמדינה חברה לאום. אם פלסטין מדינה חברה, אנחנו כובשים של מדינה חברה באום. יש ישראלי אחד שמוכן לעלות על הדעת שיסלקו אותנו מהאום? בואו להוקיר את קלות פרס לייבוביץ'. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. הרשימות לכנסת הוגשו לרשם המפלגות, ובשבועות הקרובים מקדישים פוליטיקאים את זמנם במפגשים עם ציבור הבוחרים. מעבר לפאנלים המתוקשרים, ניתן היה למצוא גם את אלו שהבינו שהם האנדרדוג בבחירות הללו. לדוגמה, נשים חרדיות שדרכן להיבחר במפלגות הקיימות חסומה על ידי הרבנים. עתירתן של הנשים החרדיות לבגץ נדחתה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למה אנחנו צריכים מזרחים בכנסת? למה אנחנו צריכים ערבים בכנסת? למה אנחנו צריכים דתיים או חרדים? בכלל, למה צריך את הכאב ראש הזה שנקרא דמוקרטיה? זו בדיוק התשובה שאני נותנת לכל מי ששואל אותי, למה צריך נשים חרדיות בכנסת? ולמה פתחנו במחאה הזאת שלא נבחרות, לא בוחרות? המציאות לימדה אותנו שהכל הנעלם והנעלם ביותר בפוליטיקה ובציבוריות הישראלית זה הכל של הנשים החרדיות. אם אריה דרי מדבר היום על שקופים, אז אנחנו השקופות, אריה. אנחנו השקופות. המציאות לימדה אותנו, כמו שאמרה ליזה לוי, שחברי כנסת חרדים לא מגיעים לדיונים בוועדות שעוסקות במעמד האישה או במצבה של האישה החרדית. דיונים שעוסקים בבריאות של האימא שלהם. זה מעניין אולי את הסבתא שלהם. אחד הטיעונים של הרבנים נגד נשים מועמדות הוא איסור הלכתי. לנושא זה נתנו הנשים החרדיות מענה. חברי הכנסת החרדים הצביעו כמעט כולם רק עכשיו לאחרונה לדליה איציק בסיבוב הראשון בבחירות לנשיאות. כמובן שזה היה מן הסתם בהסכמת גדולי התורה. בנתניה, הקהילה החרדית בנתניה, קהילה חסידית, הצביעה למרים פיירברג, לראשות העיר. רות קוליאן, שהגישה עתירה לבגץ לשלילת מימון ממפלגות מדירות נשים, הקימה את מפלגת ובזכותן חרדיות עושות שינוי, לאחר שבגץ דחה את עתירתה. ייצוג לנשים חרדיות בכנסת זה לתת מענה למסורבות גט. ייצוג לנשים חרדיות בכנסת זה להיות אוזן קשבת לאימהות חד-הוריות במגזר החרדי, שאם נשים זה אנדרדוג, אז חד-הוריות זה האנדרדוג של האנדרדוג. זה ממש בושה. ייצוג חרדי בכנסת זה פשוט לומר לאישה שהיא יכולה להיות יותר מאשר גננת, מטפלת, עקרת בית, זה לומר שהיא יכולה באמת לקחת, למצות את עצמה, להגיע להעצמה אישית.
כשאתן יוצאות מכאן היום, אתן לוקחות איתכן בפנים את המסר שהיום, מה אני עשיתי היום כדי לדאוג של האישה שלצידי שיהיה לה טוב, מה אני עשיתי היום בשביל להעצים אישה חרדית, מה אני שאני החזק באוכלוסייה, החזק בחברה, עשיתי איפה החובה המוסרית שלי למען החלש בחברה. ומהזכות של נשים להיבחר, אל זכותן להתפלל. רחבת הכותל התמלאה בנשים בבוקרו של ראש חודש שבט. בעבר, כפי שדיווחנו לא פעם, נשות הכותל סולקו, נרגמו בכיסאות ואף נעצרו על ידי המשטרה, בשל רצונן להתפלל בקול ולהתעטף בטלית. פסק דין מלפני כשנתיים סלל את הדרך לקבוצות נשים שונות להתפלל בכותל בדרכן. פסק הדין בגדול אומר שלנשות הכותל יש את הזכות להתפלל בעזרת הנשים כדרכן. זה אומר תורה, תלית, תפילין ותפילה בכל רם. אמנם הישג, אך עדיין לא מושלם. אפשר להתפלל, להניח תלית ותפילין, אך אסור להכניס ספר תורה. מה שקורה כיום זה שלא מאפשרים לנו להכניס בשער של הכותל את ספר התורה שלנו, הרב רבינוביץ', שהוא מנהל את הכותל, הוציא הוראה שאסור להכניס ספרי תורה. ביקשנו ספר תורה מעזרת הגברים, אמר לנו לא, אמרנו אנחנו נתרום ספר תורה כדי שאנחנו נוכל להשתמש בו בעזרת הנשים. גם כן, הוא לא הסכים. ברור שזה חורה, ברור שיש מקום הלכתי לשים ספרי תורה גם בצד של הנשים. יש מקום לתפילת נשים, יש מקום גם לקריאה בתורה לנשים, בצורה הלכתית, כן, יש מקום לזה. נשות הכותל יושבות בוועדה בכנסת שנועדה להקים אזור תפילה ליברלי מעורב לנשים ולגברים בקשת רובינזון בכותל הדרומי. הגענו להרבה מאוד הסכמות, ולדעתי, עזרה נוספת בכותל הדרומי יכול להיות דבר נהדר לעם ישראל, כיוון שיש הרבה מאוד אנשים שרוצים לעשות בר מצווה לבן או בת מצווה לבת עם עלייה לתורה, ולא רוצים לעמוד על כיסא, רוצים להיות יחד. וגם לנשות הכותל כמובן זה יכול להיות פתרון. אנחנו נוכל להתפלל עם ספר התורה. אנחנו מאוד מקוות שהנושא הזה באמת של רחבה חדשה, מזמינה, פתוחה, נוספת, יתקדם גם אחרי הבחירות. אין ספק שלהרכב הכנסת והממשלה היו השלכות על הישגי הוועדה בסוגיית אזור התפילה הליברלי בכותל. ועדיין עם הבחירות, בסוף השבוע התקיים מפגש סולידריות בנגב בין יהודים לבדואים. המפגש התקיים בלקיה על רקע הריגת שני בדואים על ידי המשטרה בשבוע החולף. מה שהיה ברהט, הרגו ילד אחד, אחר כך נכנסו לתוך בית הקברות בהפגנתיות והרגו עוד אחד. אני מרגיש שהם צוחקים עלינו. איך אפשר היום שמיעוט, כמו המיעוט שאני משתייך אליו, יחיה בכבוד. אחד הנושאים שעלו במפגש היה החשש מאי הצבעתם של צעירות וצעירים בדואים החשים ניכור. אני כיהודי שהצביע בעד הרשימה המשותפת, והמשפחה שלי תצביע בעד הרשימה המשותפת, כאב לי שעמדתי לפני רבע שעה בפני נשים מאוד משכילות, שאמרו לי, אנחנו לא נצביע בשום פנים ואופן בשביל שום דבר כאן. אין לי בעד מה להצביע במדינת ישראל. אין החרמת בחירות. כולם צריכים לתת את הקול שלהם למקום הנכון, למפלגה הנכונה, המפלגה הצודקת שרוצה לעשות שלום אמת. לא שלום על חשבוני. האימאם מוכן לומר... הקול הזה נשמע. אני אומר לאימאם, אני מנסה לשכנע את האימאם. האימאם אומר, אנחנו לא מצביעים. אני מנסה לשכנע אותו, וכך תפקיד כל אחד מאיתנו להשפיע על כולם שילכו לקלפי. בוודאי, הוויכוחים האלה יום-יום. הוויכוחים האלה בכל פינה. אבל לומר לא ולהרים ידיים, אז למה לצאת להפגנה? גם זה לא יעזור. אז למה ללחם נגד הריסת הבית שלך? גם זה לא יעזור. אז יצביעו כן או לא, החשש, לפחות במפגש בלקיה, נותר ללא מענה. איך מגיעים אל הצעירים? איך אתם מגיעים אל הצעירים? לא רק אל אלה שישבו בבית לפני כן, אלא גם אל אלה שעכשיו אומרים שנשב בבית.
הצעירים, אני מניחה, חמים אלינו אולי עוד יותר מאשר המבוגרים. הקולות ששמענו פה היו קולות של צעירות שאמרו, אנחנו לא רוצות ללכת להצביע. אם זה נדבק לצעירים, אז אנחנו בצרה גדולה. נשים גרמניות, פלסטיניות וישראליות נפגשו בחודש שעבר בכנס שלום בברלין כדי ליצור שיתופי פעולה בין נשים וארגונים משני צידי הסכסוך. I think too we have some experiences of our history, so not to learn from the militarism, not to learn from the nationalism, not to learn from chauvinism in German history, but maybe to learn how we could look, have a look into the crimes of the First and Second World War and how to learn reconciliation, what was offered by the French and the British and Polish people to us, and how we as Women for Peace, West Berlin, West Germany, could try to cooperate. It is important to, not only that the Germans are the moderators and the role of the moderators, but we have to bring in our experience. Our wall was broken. It is an experience I can bring here in. And I think share this experience of hope and of empowerment is maybe the main benefit of this conference. בכנס חשפו אנשים את העשייה שלהן ושל הארגונים מהן באו בכל הקשור לסיום הסכסוך. באמצעות קבוצות עבודה קטנות ומעורבות נוצרו מפגשים אישיים ובלתי אמצעיים בין אנשים. I meet Israeli women from left party and who support the peaceful solution and who call incubation, who call wall the separation wall, and I'm so happy that there is voices inside Israel think in this way. We found that there is someone care out of the conflict, so it will give us פעולות מחאה נגד הכיבוש ולקידום שלום עתידות להתקיים לקראת הבחירות ביוזמת אנשים שהשתתפו בכנס. היבטים צבאיים אינם היחידים המשפיעים על תחושת הביטחון שלנו. מדד הביטחון הינו פרויקט מחקרי הבודק עד כמה נשים מרגישות בטוחות בתחומים שונים בחייהן. בערב שהתקיים לאחרונה בחיפה הוצגו ממצאי מחקר על הקשר בין דיור לביטחון. המדינה הלכה לאט לאט והפריטה את כל הנושא, ובעצם העבירה את האחריות לדאוג לבית אל האנשים עצמם. אפשר לראות את זה בכל מיני תהליכים, גם בזה שיש פחות ופחות דיור ציבורי, אבל גם אפילו בעניין של משכנתאות. פעם היה אפשר לקבל חלק מהמשכנתה מהמדינה, היום אפשר לקבל מהמדינה 70,000 שקל. רק לרבע הנשאלות במחקר יש דירה בבעלותן. ככל שהאישה מגיעה מרקע סוציו-אקונומי נמוך יותר, כך תחושת הביטחון שלה נמוכה יותר. אומרת לנו, נינה, עליתי לישראל כשהייתי בת 50, שנתיים לאחר מכן קניתי דירה. הייתי מאגרת, אמא חד-הורית, לא היה לי כסף להון התחלתי. אז לקחתי משכנתה ל-25 שנים. דאגתי כל הזמן, מה יקרה אם אני אהיה חולה? איך אני אוכל לשלם את זה? לא הבנתי דבר באחוזים, וכשהגעתי לאחרונה לבנק, גיליתי שאחרי 13 שנים של תשלום משכנתה, החוב שלי עדיין גדול יותר מהסכום ששילמתי. המחקר עסק גם בנשים פלסטיניות וגילה נתון מדאיג, על פיו 67% מהנשים הפלסטיניות מפחדות שיאבדו את ביתן כתוצאה מהמצב הפוליטי. למרות שהאדמה שלנו, וזאת זכותנו, באים זרים שאין להם קשר לאדמה ומאיימים עלינו בהריסת הבית. קיבלנו עוד חוזרות ונשנות בדבר ההריסה. אנחנו חיים בפחד מתמיד. אני לא מצליחה לישון בלילות. כאשר הילדים שומעים קולות של המטוסים, הם מפחדים וחושבים שהמטוס מגיע במסגרת מבצע להריסת הבית. החוקרות העלו את הצורך בפתרונות מצד המדינה נוסף על פתרונות אישיים וקהילתיים שחלק מהנשים נאלצו לייצר לעצמן. בהמשך לעצומה של ישראלים שקראה לפרלמנטים באירופה להכיר במדינת פלסטין, יוזמים אישי ציבור ישראלים עצומה נוספת. העצומה מופנית על חברות מועצת הביטחון של האום וקוראת להן להצביע בעד קביעת מועד לסיום הכיבוש על פי ההצעה הירדנית. בימים אלו הרכב מועצת הביטחון משתנה, ולפלסטינים יש סיכוי טוב יותר לזכות ברוב של 9 חברות. על הרוח הגבית שמעניקים ישראלים למהלך, שמענו לאחרונה מפי אלון ליאל. והאום פה הוא המפתח, ולכן מועצת הביטחון היא קריטית. היא קריטית, למה? כי אם יש 9, ויש דיון, כמו שהפלסטינים מבקשים, על סיום מסע ומתן תוך שנתיים, ונסיגה תוך 3 שנים,
ונגיד האמריקאים לא מטילים על זה וטו, נגיד יטילו וטו פעם אחת, נעשה פעם שנייה, שלישית, רביעית, עד ש לא יוכלו להטיל וטו. ואני זוכר, כשהייתי מנכ״ל, בשנה הראשונה של האינטיפאדה השנייה, אני זוכר שהשגריר האמריקאי צלצל אליי אחרי 4-5 וטו, והוא אמר, אנחנו לא יכולים יותר. אתם עושים לנו את היחסים עם כל המזרח התיכון. כמה וטו הם יוכלו להטיל? איזה מחיר אמריקה מוכנה לשלם בשבילנו? עכשיו, אם זה עובר, מתחיל לתקתק שעון של הפסקת הכיבוש, אבל אמיתי, שאחריו באמת יכולות להיות סנקציות, מטעם האום, שאם זה עובר, פלסטין תוכל להיכנס כמדינה חברה לאום. אם פלסטין מדינה חברה, אנחנו כובשים של מדינה חברה באום. יש ישראלי אחד שמוכן לעלות על הדעת שיסלקו אותנו מהאום? מתוך נוסח העצומה, אנו החתומים מטה אזרחי ישראל קוראים לכל הממשלות החברות במועצת הביטחון לתמוך בהצעת החלטה שתקבע מועד לסיום הכיבוש הישראלי ושתקצוב את משך המסע ומתן בין ישראל לפלסטינים. קביעת מועד לסיום הכיבוש והחלטה על עקרונות להסכם שלום יאפשרו לישראל ולפלסטין סיכוי לחיים בשלום, שוויון וביטחון, זו לצד זו. עד כה חתמו מעל 450 ישראלים על העצומה. ניתן להיכנס לאתר עצומה ולהוסיף את חתימתכם. ולפני סיום, פרס לייבוביץ' מוענק מזה מספר שנים על ידי תנועת יש גבול לפעילות ולפעילים המקדמים בעשייתם את משנתו של פרופסור ישעיהו לייבוביץ'. בפרס זכו בין היתר שולמית אלוני ורון פונדק, זיכרונם לברכה, אורי אבנרי, שולה קשת, חגית אופרן ואחרים. השנה עסקו בפרס אילנה המרמן ואמירה הס. המרמן היא מקימה תנועת לא מצייתות, נשים המתנגדות לחוקי הפרדה בין פלסטינים לישראלים, המבריחות נשים וילדים מהגדה לימי בילוי בישראל. אמירה הס, עיתונאית ופובליציסטית ישראלית, אשר במשך עשרות שנים כותבת, מסקרת ומנתחת את הכיבוש הישראלי. הציבור מוזמן לטקס הענקת הפרס שיתקיים בצוותא תל אביב ביום שני הקרוב, 9 בפברואר, בשעה 20:30 בערב. עד כאן, סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.